שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים במשימת האוריינות של משרד החינוך. הגענו לשאלה 6, אנחנו במשימה של שחיינים ופונקציות. מה היה המרחק של בן משפת הבריכה 40 שניות לאחר שהחל לשחות? אז נלך לגרף שלנו. 40 שניות אחרי שבן החל לשחות, לפי הגרף שלנו, זה נמצא כאן. הגרף שלנו די מדויק, אם אתם שמים לב, זה 20 מטר. זה כל מה שצריך לעשות. קחו לכם כמה שניות, ודאו שבאמת הכל ברור לכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב ולשאול. אוקיי, על סמך הגרף מספיק לענות, זה בסדר. בין 40 שניות זה 20 מטר. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה ולהתראות בהמשך.